וואי, מה, הוא יעמוד לי בול המצלמה כל המשחק? שואל, שואל, שואל! זה החבר'ה שהיו בכפר קאסם? שופטים? כן. חרים! יאור! גלעד, שחקנים, קרוב, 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 שחקנים! זה שחקנים שכל אחד אחרי הכיבור! הרוח איתם, אחי. לפניו, לא! שטוב יהיה לפניו! גלעד, גלעד! גלעד! שטוב יהיה לפניו! גלעד, גלעד! גלעד! קרוב, סכנים, רמי, קרוב! הררי, אחורה, טיפה, הררי! עם הרוח. היי, עידן, אתה אחריו. עידן, עד שכל חוזר, אתה סוגר שם. מראה לי לישון, עידן, חזק! עומר! הלאה, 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 הלאה! הלאה, הלאה, הלאה! קדימה, קדימה! צאו קדימה, רואים! הלאה, לא לצאת! מי הורה ל-12? בוא, יואב, יואב! בוא, בוא, בוא! בניו, בניו! בניו! עכשיו אתה, עכשיו אתה, עכשיו אתה, זה פה עדיין אתה! כן, כן, כן! צד שני, צד שני! ביבי! טוב, טוב, טוב! בסדר, בסדר! שם, דברו אחד ביניכם, שואה, דברו אחד משני. עומר, בוא לקו. רק עליו, רק עליו. רואי שלך, רואי שלך. רבו רואי. היי, כבר, מה? מספיק כבר. התחלנו את השריקות האלה. מה כבר חסם? אותו דבר כבר חסם, זה מה שרוצה. היי כבר. שריקות האלה. למה אתה מסכן אותם? שדן. ראשונים, דנה, ראשונים! זה! בוא, לכדור, נידן! אלי פרס, אלי פרס, יצא לקבל כדור! בראבו, בראבו, יופי, דנה! בראבו! אל תפתח! בוא, ליאור יוצא, תוגע פה, פילוס אתה, אתה, תגידי, כן, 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 לא לו את האמצע, לא את הבנה, את האמצע. חכה לשם, חכה לשם, פלמר. שוב, שוב, שוב. בריבי, לא על הגוף, על הקו, בריבי! בריבי, תלוי! גילה, גילה, גילה!
גלעד, צאו קדימה, גלעד, צאו קדימה! רואי! רואי, בעל הקווים! בוא, אל תבוא, אתה תחזיק את הקו הגלה, שרואי יבוא! תרימי לאמצע מדרגה אחורה! מדהים! תעביר שטח ואליי.
בוא לרון! תן לי אור! תן לי אור! ו!
ראשונים, גדלה, ראשונים, ראשונים! ראשונים, גדלה! אין לו!
קדימה, קדימה, צאו קדימה, גמר, קדימה!
Come on!
גם בכפר קאסם אמרת. גם בכפר קאסם אמרת. הרי ברור שתגיד כל הזמן. איך ראיתם את זה? איך פסעתם את הגול שם? ראיתם? דבר יפה! דבר יפה! מה אתה אומר לך? אתה לא נוסע את זה, אל תגיד לברבר. אתה לא תסחקו אותך, תיזהר. מי אתה בכלל? מה אתה מדבר? עזוב אתה, אופי, עזוב. כפר קאסם הם ראו אופסייד, פה הם לא ראו. יאללה, גנר, ריגוז, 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 ריגוז! אתה יושב במקום שאתה סוכה לשבת, אז אל תדבר איתי. נעתי, אני לא רוצה לשמוע אותך יותר. בסדר, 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 בסדר. שק שלי. Yeah!
Hello,
אותי, אתה יודע, הם לא אותי.